שלום, כאן דני בן יצחק. אנו מתחילים ללמוד לקראת מבחן האיתור לכיתה ז'. לפנינו אוסף שאלות למבדק איתור משנת 2012. באוסף הזה יש 109 שאלות. מאוד חשוב שתעברו על כמה שיותר שאלות. בואו נתחיל. שאלה ראשונה. פיתרו בדרך הנוחה לכם. אפשר להעתיק את התרגיל למאונח. אז יש לנו תרגיל 7820, בואו נכתוב זאת במאונח, פחות 3345, ואם שמתם לב אני משתדל לכתוב ספרה בכל משבצת. אז מה שאני שם לב באחדות, 0 פחות 5 אני לא יכול, ושימו לב שמה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו הולכים לספרת העשרות, ו... לוקחים מכאן 10, מעבירים לפה 10, אז כאן יהיה לי 10, ופה בעצם נשאר 10 אחת. ואז 10 פחות 5 נותן לי 5, 1 פחות 4 אני לא יכול, אני הולך לספרת המאות, במקום 8 אני כותב פה 7, ואז אני מעביר לכאן 10. אז הפעם יהיה לי פה 11, 11 פחות 4 נותן לי 7. 7 פחות 3 זה 4, ו7 פחות 3 זה שוב 4. אז 4475. בואו נכתוב זאת גם כאן. ודאו שזה מובן. מי שצריך תרגול נוסף, אז מאוד חשוב שהוא יתרגל עוד תרגילים כאלה. שאלה 2. פיתרו את התרגילים הבאים בדרך הנוחה לכם. אז בסעיף א', התרגיל הוא 2009 ועוד 183. מאוד פשוט, אנחנו נחשב אחדות ועוד אחדות, 9 ועוד 3 זה 12, אנחנו רושמים 2 וזוכרים 1. 1 ועוד 0 ועוד 8 זה 9. 0 ועוד 1 במאות זה נותן לי 1. ו-2, אני רושם פה 2, אז 2192. הלאה, סעיף ב', 19,303 פחות 217. 3 פחות 7 אני לא יכול, ושימו לב שאני לא יכול לקחת מספרת העשרות, אני הולך לספרת המאות. מאוד חשוב שתשימו לב, אני קורא את 303 כך, אני אומר זה כמו, אם זה, אני מתייחס לזה כשקלים, זה יהיה 290 ועוד 13. ככה אני מוודא שעשיתי את ההמרה הזאת כמו שצריך. 303 זה כמו 290 ו-13. ואז אני מתחיל לחשב. 13 פחות 7 באחדות זה 6, 9 פחות 1 8, 2 פחות 2 0, ואז 19,000 אני פשוט אעתיק. אז זה 19,086. קחו כמה שניות, ודאו שזה ברור, ונתקדם הלאה. שאלה 3, השלימו את המספר החסר. יש לנו פה 290 ועוד משהו שווה ל-900. מי שקצת מתקשה בזה, הוא צריך לחשוב בעצם, יש לי כאן חלק מכמות הרבה יותר גדולה מ-900. כדי להגיע ל-900 אני צריך להוסיף גודל שבעצם קטן מ-900, כי אחרת אנחנו נעבור את 900. ואם אתם מתלבטים, אתם יכולים תמיד לעשות לכם איזה תרגיל פשוט יותר. 3 ועוד מה נניח נותן לי 7, וצריך לדעת שאם יש לנו כאן 3 ועוד נעלם כלשהו, שווה ל-7. אני לוקח את 7, מפחית את המחובר הראשון 3, ומקבל כך את המחובר השני שהוא 4. זאת אומרת, פה, בתרגיל הפשוט ששמתי, זה היה 4. אחרי שאנחנו מבינים מה צריך לעשות, זה לקחת את הסכום, להפחית ממנו את המחובר הראשון, וככה אני מקבל את המחובר השני. אז אני לוקח עכשיו את 900, מפחית את 290, ואז 0 פחות 0 זה 0, 0 פחות 9 אני לא יכול, אני לוקח בעצם את 90 והופך אותו ל-80 ו-10.
10 פחות 9 זה 1, 8 פחות 2 זה 6, אז קיבלתי 610. מי שרוצה לבדוק, הוא כמובן יכול לכתוב את התרגיל חיבור 290 ועוד 610, ולוודא שהוא בעצם מקבל 900. 0 ועוד 0, 0, 9 ועוד 1 זה 10, אני רושם 0 וזוכר 1, 1 ועוד 2 ועוד 6 זה 9, אז אני רואה שפתרנו בעצם נכון. קחו כמה שניות, ודאו שהכל ברור. שאלה 4, השלימו את המספר החסר. 5420, זה בעצם המחובר הראשון, ועוד המחובר השני, יש לנו כאן עוד מחובר, הוא שווה לסכום. ראינו כבר קודם, בעצם מה שצריך לעשות זה לקחת את הסכום ולהפחית ממנו את המחובר הראשון, ככה אנחנו נקבל בעצם את המחובר השני. אז 12,740 פחות 5,420, מאוד חשוב שתקפידו, אחדות מתחת לאחדות, עשרות מתחת לעשרות, מאות מתחת למאות ואלפים מתחת לאלפים, כך אנחנו יכולים להיעזר בפסיק שיש לנו שמפריד בין האלפים לשאר המספרים. אז בואו נראה, 0 פחות 0, 0, 4 פחות 2 זה 2, 7 פחות 4, 3, פסיק, 12 פחות 5, שימו לב, 2 פחות 5, אני לא יכול כך סתם, אבל 12 פחות 5, אני יכול מיד לכתוב שזה 7. אז 7,320. כמובן אפשר לבצע כאן חיבור במאוזן, לראות שהתשובה היא נכונה. בואו נתקדם. שאלה 5, השלימו את המספר החסר. משהו פחות 2,500 שווה ל-2,400. אז קודם כל כאן הנעלם הוא בעצם המחוסר. כאן זה המחסר שלנו, וכאן זה בעצם ההפרש. אז בואו ניקח תרגיל פשוט יותר למקרה שמישהו לא מזהה מה צריך לעשות פה. משהו פחות 4 שווה ל-3. אז די קל לזהות שהמשהו, מה פחות 4 שווה 3, זה בעצם 7. איך מגיעים ל-7? צריך לשים לב שלקחת את ההפרש 3, נוסיף לו את המחסר 4, ואז נקבל את המחוסר שהוא 7. אז במקרה כאן, בעצם מה שעושים זה 2,400 ועוד 2,500. אז זה נותן לנו 0 ועוד 0, 0 ועוד 0, 4 ועוד 5 זה 9, 2 ועוד 2, 4, וזה 4,900. הלאה. שאלה 6. השלימו בכל אחד מהתרגילים את המספר החסר, כך שהשוויון יהיה נכון. 546 ועוד 34 שווה למשהו ועוד 540. אז קודם כל מה שאני שם לב, את המספר הזה 546 אני יכול לפרק בעזרת המחובר באגף ימין. 546 הוא בעצם כמו 540 ועוד 6. ואז פה יש לנו ועוד 34. אז מה שאני שם לב, זה 540 פה ו-540 פה, הם בעצם אותו דבר. אז אני צריך לקחת כאן את 6 ועוד 34 ולחבר. 6 ועוד 34 זה בעצם 40. ואז פה אני יודע שאני אכתוב גם 40. ושימו לב, אני לא באמת צריך לחשב, אבל מי שרוצה הוא יכול לחשב, הוא יקבל ש-580 שווה למשהו ועוד 540, ואפשר לפתור כמו שפתרנו קודם. אבל מאוד חשוב שתהיו ערים לפירוק הזה. הלאה, סעיף ב', יש לנו 9,804 פחות 39 שווה ל-9,800 פחות משהו. אז בעצם מה שאני צריך לדעת זה ש-9,804 זה בעצם כמו 9,800 ועוד 4 פחות 39. זה אומר שכאן יש לנו את 9,800 שוב פעם, אני רואה שזה הביטוי הזה וזה הם אותו דבר, ואני צריך לדעת מה מחסר פה באגף ימין. אז אני רואה שמה שחסר לי זה בעצם
לזהות למה הערך של 4 פחות 39 שווה. אני יודע ש39 פחות 4 זה 35. אז 4 פחות 39 זה מינוס 35. ולכן מה שחסר לי כאן זה מינוס של 35. פשוט נוסיף פה 35. קחו כמה שניות, ודאו שהבנתם. מי שרוצה כמובן יכול לחשב את שני האגפים ולראות שזה יוצא אותה תוצאה, זה 9765. אבל שוב, הפירוק הזה הוא מאוד חשוב לכם להמשך. שאלה 7. למר כהן היו בחנות 2,080 דגי זהב. הוא מכר 680 דגי זהב ביום ראשון ו-320 דגי זהב ביום שני. כמה דגי זהב נשארו למר כהן אחרי היום השני? אז קודם כל אנחנו יכולים בעצם לחשב כמה הוא מכר בסך הכל. אז אני אכתוב, מר כהן מכר בסך הכל במשך יומיים 680 ביום הראשון ועוד 320 ביום השני. 0 ועוד 0 זה 0 בספרת האחדות, 8 ועוד 2 זה 10, אני רושם 0 וזוכר 1, 1 ועוד 6 7 ועוד 3 זה 10, כלומר הוא מכר בסך הכל 1,000 דגים. אבל מה אנחנו יודעים? היה לו בעצם 2,080. 2,080 פחות 1,000 זה די קל, יוצא פשוט 1,080. אז אני אכתוב, נותרו למר כהן 1,080 דגי זהב. קחו כמה שניות ודאו שבעצם הכל ברור לכם ונתקדם לשאלה הבאה. שאלה 8. לפניכם ישר מספרים ששני קטעים ממנו מודגשים בקו עבה. אנחנו רואים פה, יש לנו קטע מודגש, וגם כאן בין 3,000 ל-4,000 יש קטע מודגש. מיכל בחרה שני מספרים, אחד מכל אחד מהקטעים המודגשים, וחיברה אותם. זה אומר שהיא בחרה בקטע הזה בין 500 ל-1,000, ובקטע הזה בין 3,000 ל-4,000. איזה מספר מהמספרים הבאים יכול להיות סכום שני המספרים שהתקבל? אז בואו נראה. קודם כל, כאן אמרנו זה בין 500 ל-1,000, וכאן בין 3,000 ל-4,000. מה שאני עושה, אני יודע מה המספר המינימלי אם אני לוקח את המספר הקטן ביותר בקטע הראשון, והמספר הקטן ביותר בקטע השני. אז 500 ועוד 3,000, זה בעצם המספר הקטן ביותר שיכול להתקבל, זה 3,500. אז זה הקטן ביותר. ומה הגדול ביותר? זה אם אני אקח 1,000 ועוד 4,000. לוקח את שני המספרים הגדולים ביותר בכל קטע, ומחבר, ואני יודע שהמקסימום זה בעצם 5,000. זה הגדול ביותר. אז אני צריך מספר בעצם מ-3,500 ל-5,000. אז ד' לא ייתכן, ג' לא ייתכן, ב' ייתכן, כ-4,000 הוא בין 3,500 ל-5,000, ו-4,500 גם כן ייתכן. אוקיי? אז יש לנו כאן בעצם שתי אפשרויות. שרוצה יכול לסמן כאן X'ים ששני אלה נכונים. הלאה. פעולות בשלמים, כפל וחילוק. שאלה 9. לקראת כנס מסדרים בכמה אולמות כיסאות בשורות. בכל שורה 8 כיסאות. א', כמה כיסאות יש באולם שבו 5 שורות? אז אם יש לי 8, 8, 8, 8 ב-5 שורות בעצם, כאן 8 וכאן עוד 8 ועוד 8 ועוד 8 ועוד 8, זה בעצם 5 כפול 8, שזה בעצם 40. פשוט 40.
וכמה כיסאות יש באולם שבו 8 שורות, אז 8 כפול 8 זה בעצם 64. איך אני קורא את זה לעצמי? אני אומר כאן היה 5 פעמים 8 ואז זה 40 באלף, ובבית יש לי 8 פעמים 8, 8 שורות של 8, וזה 64. קחו כמה שניות ודעו שזה ברור. שאלה 10. 120 תלמידי כיתות ז' הסתדרו ב-6 קבוצות שוות. כמה תלמידים היו בכל קבוצה? אז בעצם כשאנחנו מסתדרים ב-6 קבוצות שוות, זה אומר אנחנו לוקחים את 120, את הקבוצה השלמה, ואנחנו מחלקים אותה ל-6 קבוצות שוות. במצב הזה, בכל קבוצה יהיו בעצם 20. בעצם מה שעשיתי, ואני מקווה שכולכם יודעים זאת, אנחנו לוקחים את 12 ומחלקים ב-6. זה יוצא 2, אבל מכיוון שזה לא 12 סתם, אלא 12 עשרות בגלל האפס הזה, אז גם כאן אני צריך להוסיף את האפס, שהוא מייצג לנו 2 עשרות. 2 עשרות זה בעצם 20. אוקיי? 12 עשרות חלקי 6 זה 2 עשרות, לכן 120 חלקי 6 זה 20. שאלה 11. כתבו שאלה מילולית על תפוזים וארגזים שאפשר לפתור אותה בעזרת התרגיל 46 פעמים 3, או בעצם אנחנו יכולים לומר שזה 3 פעמים 46. אז מה שנראה לי, אפשר לדבר על 3 ארגזים ובכל אחד 46 תפוזים, ולא נראה לי שכדאי לומר שיש 46 ארגזים ובכל אחד 3 תפוזים, כי זה נשמע קצת לא הגיוני, למרות שזה לא טעות אם מישהו יכתוב זאת כך. אז בואו נכתוב זאת. ארזו בשלושה ארגזים 3 תפוזים. בכל ארגז ארזו 46 תפוזים. ואז השאלה תהיה כמה תפוזים ארזו בסך הכל. זו השאלה שלי. אם למישהו יש הצעה אחרת, הוא מוזמן כמובן להגיב ולשאול. הצעתי גם אפשרות אחרת, כמובן שיש 46 ארגזים או ארגזי מיני, ובכל אחד רק 3 תפוזים. שאלה 12. פיתרו בדרך הנוחה לכם. 35 כפול 6. אוקיי, אז בואו נפתור במאונח. 35 כפול 6. אז מה שאני יודע, 5 כפול 6 זה 30, אז אני יכול לכתוב פה בזיכרון 3, ואז בספרת האחדות אני אכתוב את 0. אחר כך אנחנו לוקחים בעצם את ה-3 כאן בספרת העשרות, כפול 6, 3 כפול 6 זה 18, ואז אנחנו מוסיפים את ה-3 של הזיכרון, 18 ועוד 3 זה 21, אז אני כותב פה 21 ומקבל 210. ודאו שהכל ברור. שאלה 13. פיתרו בדרך הנוחה לכם. 431 כפול 6. אז 1 כפול 6 זה 6. 3 כפול 6 זה 18. אז בזיכרון אני אכתוב 1, ובמשבצת המתאימה אני אכתוב 8. אחר כך 4 כפול 6. בעצם את המאות אני כופל בגורם הזה 6, 4 כפול 6 זה 24, ואז אני מוסיף את הזיכרון 1, זה נותן לי 25, אז התשובה היא 2586. בגן החיות יש 4 כלובי קופים. בכל כלוב יש 5 קופים. בכל יום מחלקים לקופים 20 בננות שווה בשווה. כמה בננות מקבל כל קוף בכל יום? ב. כמה בננות מכניסים לכל כלוב בכל יום? אז קודם כל בואו נראה כמה קופים בכלל יש לנו, ואנחנו נראה שאומרים לנו יש 4 כלובי קופים. בכל כלוב יש 5
חמישה קופים. אז כמה קופים סך הכל? מספר הקופים זה 4 פעמים 5. 4 פעמים 5 זה כמובן 20 קופים. ואז אומרים לי שלוקחים 20 בננות ומחלקים אותם שווה בשווה לכל קוף. אז 20 בננות לחלק ל-20 קופים נותן לי 1 בננה לכל קוף. אז 1. ואז בסעיף ב', כמה בננות מכניסים לכל כלוב בכל יום? אז אם יש לנו בכל כלוב 5 קופים, אז אני צריך להכניס לכל קוף בננה אחת, אז יהיה 5. אוקיי? 5 קופים בכלוב, כפול 1 בננה לכל קוף, זה נתן לי 5 בננות. שאלה 15, פיתרו בדרך הנוחה לכם. 2600 חלקי 13. אז מה שאני שם לב זה בעצם שיש לנו כאן 2600. אוקיי? 26 הזה כאן, ובגלל שני אפסים אני מבין שמדובר במאות. נכתוב כאן. 26 מאות. ו-26 חלקי 13 אני יודע שזה 2, כי 13 נכנס ל-26 בדיוק פעמיים. 13 ועוד 13 הם 26. 13 כפול 2 זה בעצם 26. ואז את שני האפסים אני פשוט מוסיף. אם אני לוקח 26 מאות ומחלק ל-13 אני מקבל בעצם 200. 200 זה בעצם 200. קחו כמה שניות ודעו שהתרגיל הזה ברור. שאלה 16, פיתרו בדרך הנוחה לכם 4,032 חלקי 4. נראה לי שממש יהיה קל לפתור כאן במאוזן רגיל, אני לוקח את ספרת האלפים ומחלק ב-4. 4 חלקי 4 זה 1. אני הולך לספרת המאות, 0 חלקי 4 זה גם מתחלק יפה, זה 0. 3 לא מתחלק ב-4, אבל 32 כן מתחלק ב-4. פה צריך להיזהר. קודם כל, את ספרת המאות לא חילקנו, אז אני חייב להוסיף פה 0. ואז ה-32 חלקי 4 זה 8. לעשות בדיקה כדאי, אפילו בעל פה, 1008. כפול 4, 8 כפול 4 זה 32, רושם 3 בזיכרון ו-2 באחדות, 0 כפול 4 ועוד הזיכרון זה 3, 0 כפול 4 זה 0, ו-1 כפול 4 זה 4. אז אני רואה שפתרתי נכון, ושימו לב שמי שמפספס פה את ה-0 הזה, הוא יקבל 108, אבל 108 כפול 4 זה 432, אז צריך להבין שיש איזה טעות אם קיבלתם דבר כזה. שאלה 17. להכנת חוברת צריך 20 דפים. כמה חוברות אפשר להכין מחבילת דפים שיש בה 600 דפים? אז בעצם אנחנו צריכים לקחת את כל הדפים שלנו, את כל ה-600 הזה, ולחלק לקבוצות של 20. בכל קבוצה אני שם 20 דפים, ואז אני מכין את זה אחר כך, מדפיס את זה וכורך או כל דבר אחר. אוקיי? עכשיו מה שצריך לשים לב, אפשר לכתוב את זה קודם כל כשבר, אני אוהב לדמיין את זה כך, 600 חלקי 20. בשלב הבא אני אצמצם את זה ב-10 אפילו על ידי הורדת 0 מכל אחד, ו-60 חלקי 2 זה בעצם 30. אוקיי? אז 30 חוברות, נענה תשובה מילולית, 30 חוברות. שאלה 18. המחיר של חבילה של 5 חוברות הוא 27 שקלים. מה המחיר של 10 חוברות? אז בעצם מה אני צריך להבין? השינוי מ-5 ל-10 הוא שבעצם אני צריך שתי חבילות של 5. אני צריך לכפול ב-2. אז גם המחיר יהיה בהתאם, אני צריך להכפיל את זה ב-2.
זה אומר החבילה הראשונה של 5 חוברות, נניח דמיינו שהנה זה ה5, היא עולה 27 שקלים, ואם אני רוצה עוד 5, אז זה עוד 27 שקלים. אז זה בעצם פעמיים 27. 27 כפול 2, בואו נחשב. אז 7 כפול 2 זה 14, אני זוכר 1 וכותב 4 באחדות, אחר כך 2 כפול 2 זה 4, ועוד הזיכרון 1 זה נותן לנו 5, וקיבלנו 54 שקלים. כמה חוברות אפשר לקנות ב-270 שקלים? אז אני לוקח את ה-270 שקלים, ואני מחלק אותם לקבוצות של מחיר חבילה. 270 שקלים חלקי 27 ש"ח לחבילה. אני רואה שיש כאן בעצם 27 עשרות. 27 חלקי 27 זה 1, ואז בגלל העשרות אני אכתוב כאן עוד 0. אז זה 10 בעצם חבילות. 10 חבילות. שימו לב, כשכתבתי כאן ש-27 שקלים לחבילה, אני צריך לשים לב שהתשובה שלי זה 10 חבילות ולא 10 חוברות. בכל חבילה אני יודע שיש 5 חוברות. אז אני לוקח את ה-10 חבילות, כופל ב-5 חוברות בחבילה, ואז אני מקבל שהתשובה היא בכלל 50 חוברות. אוקיי. שימו לב שאפשר היה להסתכל על זה בדרך הרבה יותר קצרה, לומר כמו שעשינו קודם שהראיתי לכם באלף, זה מ-27 ל-270 אנחנו כופלים ב-10, אז גם 105 חוברות לפה אני גם אכפול ב-10. הלאה. פיתרו בדרך הנוחה לכם. 101 כפול 35. אז יש לנו מספר תלת ספרתי כפול דו ספרתי. נכפול בהתחלה את 101 רק ב-5. 1 כפול 5 זה 5. 0 כפול 5 זה 0. 1 כפול 5 שוב זה 5. שימו לב, 101 כפול ה-5 הזה נותן לנו 505. ועוד, אנחנו הולכים לספרת העשרות 3 כאן, וכופלים כעת את 101 ב-3 עשרות. רק מכיוון שמדובר בעשרות, אני צריך לזכור להכין כאן רווח, כי לבטל בעצם את האחדות, כי אנחנו צריכים ללכת לעשרות. אפשר לכתוב כאן 0 או מדרגה כזאת ולדלג על זה. ואז אנחנו מתחילים 101 כפול 3. אז 1 כפול 3, 3. 0 כפול 3, 0. 1 כפול 3, 3. ואז מחברים אחדות לאחדות, זה 5. עשרות לעשרות זה 3, 5 ועוד 0 במאות זה 5, ואלפים 3. אז זה 3,535. השלימו מספרים מתאימים בכל מקום ריק, מספר 1 בלבד. אוקיי, אז קודם כל אני מנסה לזהות אם יש קשר בסעיף א', בין הגורמים פה, אז אני שם לב, יש לי פה 63 וגם פה 63, וכאן אני צריך לקבל מספר כלשהו. אז אני שם לב שאת 2 כפול 50 אני יכול לחשב, זה יוצא 100. אז הנעלם שלי הוא למעשה 100. הלאה, בסעיף ב', אני רואה ש-17 מופיע באגף שמאל וגם באגף ימין. מה שחסר לי זה לקחת לחשב כמה זה 42 כפול 2. 42 כפול 2 זה כמובן 84. אז פה אני כותב 84. קחו כמה שניות, ודאו שבינתיים הכל ברור לכם, ונתקדם הלאה. שאלה 21, הסבירו איך אפשר להשתמש בתרגיל הפתור 33 כפול 3 שווה ל-99. כדי לפתור את התרגיל 33 כפול 6. אז מה שאני יכול לעשות זה לומר, במקום 33 כפול 6, אני אכתוב 33 כפול, ושימו לב יש לי כאן 3. 3 הוא גורם של 6, כי 6 זה 3 כפול 2.
אז נכתוב כאן כפול 3 כפול 2. עכשיו, מה שאני יודע זה ש33 כפול 3 זה 99, זה כתוב לנו כאן. אז אני אקח את ה-99 הזה ואני אכפול ב-2. אישית, איך אני מחשב את 99 כפול 2? אפשר לחשב או 90 כפול 2 ועוד 9 כפול 2, או לקחת 100 כפול 2 ולהוריד פעמיים 1. אוקיי? בכל מקרה זה יוצא 198. אוקיי? ומי שרוצה יכול לחשב כאן במאונח. 9 כפול 2 זה 18, רושמים 8 וזוכרים 1. 9 כפול 2 אמרנו זה 18 ועוד האחת בזיכרון אז יוצא 19. מה ההסבר? ניתן לפרק את 6 ל-3 כפול 2 ואז נסיק ש-33 כפול 6 שווה ל-99 כפול 2. הלאה, בואו נתקדם. שאלה 22. לטיול השנתי שילם כל תלמיד 165 שקלים. בשכבה לומדים 98 תלמידים. בסך הכל שילמו כל התלמידים עבור הטיול, סמנו את המשפט הנכון, ושימו לב, יש לנו כאן הערה בצד, אין צורך לחשב במדויק, אפשר, אוקיי, כן כתוב בטעות אשר, אבל זה אפשר, כאן, אפשר לעמוד ולהגיע לתשובה. אוקיי, אז מבחינת עומדן, בואו נראה מה קורה. יש לנו כאן 165 שקלים לתלמיד, ובמקום 98 תלמידים, נכתוב שזה בערך, נכפול את זה ב-100 תלמידים, בערך תלמידים. ואז זה הרבה יותר קל, כי מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח את ה-165 כפול 1, זה 165 כפול ה-1 הזה, ואז פשוט נוסיף שני אפסים. אז זה מאוד קרוב ל-16,500. עכשיו, האם זה יותר או פחות? זה צריך טיפ-טיפה לחשוב. ההיגיון אומר שזה הרבה יותר קרוב ל-16,500, אז זה לא פחות מ-15,000 שקלים, אלא יותר מ-15,000 שקלים ופחות מ-20,000 שקלים. אוקיי? אם תשימו לב, השני תלמידים החסרים, זה פעמיים 165, זה יוצא 330, אז אני יודע שאם אני אוריד 16,500 פחות 330, אני לא אגיע ל-15,000, זה יהיה יותר מ-16,000 אפילו. אוקיי? אפשר לחשב במדויק ולראות. הלאה. שאלה 23, לטיול השנתי שילם כל תלמיד 165 שקלים, בשכבה לומדים 98 תלמידים. זה ממש מזכיר את מה שהיה לנו בתרגיל הקודם, בתרגיל 22. גם כאן אין צורך לחשב במדויק. בסך הכל שילמו כל התלמידים עבור הטיול, סמנו את המשפט הנכון. וראינו שזה היה קצת יותר מ-16,000 שקלים, ויש לנו כאן את התשובה, בערך 16,000 שקלים. פשוט שמו לכם שאלה בנוסח טיפ-טיפה שונה. כאשר מחלקים את 22,017 ב-22, התוצאה המתקבלת היא בערך 10, 100, 1,000 או 10,000. אז בואו נראה, אם יש לי 22,000 בערך, כי 22 אני יודע שהוא מתחלק ב-22, אז אני לוקח את 22 ומחלק ב-22 זה 1, ואז מוסיף את 3,000 אפסים. אז זה בערך 1,000. אוקיי? יש בעצם שארית 17. אני כותב לכם את זה כאן בסוגריים, כדאי שתזכרו זאת. כרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו ולשכנע תלמידים נוספים להירשם לקורסים שלנו, אנחנו נודה לו מאוד. תודה, להתראות בהמשך.